בית הספר הניסויי לילדים מאושפזים בהדסה פועל מטעם משרד החינוך ומאפשר לילדים המאושפזים לשמור על מסגרת לימודית. תלמידי בית הספר מאושפזים בבית החולים לתקופה קצרה או ממושכת ופוגשים תוכניות לימוד המותאמות להם אישית מגיל הגן ועד למבחני הבגרות. אנחנו מרגישים שיש לנו שליחות מאוד מאוד חשובה בעולם הלא פשוט של בית החולים, שהחוויות המצטברות בו הן חוויות קשות. אין כאן צלצולים, סדר היום הוא לא ברור, הילדים לא חייבים אפילו לבוא, הם באים רק אם הם רוצים. אתה יכול לבחור בעצם מה שאתה רוצה, ולא אומרים לך, עכשיו יהיה שיעור מדעים, עכשיו יהיה שיעור אמנות, עכשיו יהיה שיעור חשבון. זה מה שאתה רוצה לעשות ומה שמעניין אותך. הם כאילו בשבילך. מבחינתנו גם ילד אחד הוא קבוצה. לא מבטרים לאף אחד ולא על אף אחד. כל ילד יקבל את המענה שמגיע לו. במשך השנים פיתחנו תוכנית ניסויית ושמה בריא ללמוד מזה, העוסקת בתחומים רפואיים המוכרים לילדים מבית החולים. המפגש הלימודי מקיף ידע והתנסות חווייתית ומסייע לילד בהתמודדות הרגשית. אנחנו מפחדים ממה שאנחנו לא יודעים, ועכשיו כשאתה יודע מה זה, אז אתה הרבה יותר מבין ופתאום מרגישים שזה גם לא כזה כואב. המחת חתוכה באלכסון ככה שיהיה מאוד קל להחדיר, כי המטרה היא כמה שפחות להחאיף ולהכניס את המחת כמה שפחות. למאלף בינקו על האיברה, בתקו תשובו אינו כיף האיברה מעמולה בטריאה אינה בלמל מחתותה. בית הספר פועל במתכונת של חיים משותפים. הצוות הרב תרבותי של בית הספר מחבר את המפגש הבלתי שגרתי לערכים של שלום, רווחה ורוח האדם. והמפגשים שלנו עם הילדים הופכים את את השיעור לחוויית של חשיפה לתרבויות האחרות, והמקום הזה הוא מצמיח. במדינה שלנו זה הכל נורא מסובך, ופה בבית ספר כולם ככה בשלום. בית הספר הניסויי לילדים מאושפזים בהדסה זכה בשנים האחרונות בפרס חינוך ארצי ובציון לשבח מנשיא המדינה. בבית הספר שלנו אין תמונת מחזור הנתלית במסדרון בסיומה של כל שנת לימודים, אבל אנחנו חלק מאלבום החיים של מאות ילדים מאושפזים מדי שנה בשנה.